הפרשה שקראנו בשבת, פרשת תצווה, יש דבר מיוחד יוצא דופן מכל הפרשיות, שהשם של משה רבנו לא מוזכר בפרשה. בפרשת שמות, שזו הפרשה הראשונה בספר שמות, התורה מספרת לנו על הולדתו של משה רבנו, ומפרשת שמות עד סוף החומש, עד סוף ספר דברים, אין פרשה בתורה שלא מוזכר שמו של משה רבנו. רק בפרשה הזאת, הפרשה היחידה בכל התורה מספר שמות שלא מוזכר שמו של משה רבנו. אומר הזוהר הקדוש, שואל הזוהר הקדוש, מדוע באמת לא מוזכר שמו של משה רבנו בפרשה הזאת? ותשימו לב איך הפסוק הראשון בפרשה, ואתה תצווה את בני ישראל ויקרו אליך שמן זית זך כתית למאור. בדרך כלל, ברוב המקומות בתורה, איך זה מתחיל הפסוק? ויאמר השם אל משה, דבר אל בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית. פה כתוב, בלי השם של משה, ואתה תצווה. שואל הזוהר הקדוש, וגם המדרש, מדוע בפרשה הזאת לא מוזכר שמו של משה רבנו? אומר הזוהר הקדוש, בשעה שעם ישראל חטו בחטא העגל, הקדוש ברוך הוא, אז משה רבנו, איפה היה בשעה שהיה החטא? משה רבנו היה עדיין על הר סיני, התכונן לרדת מהר סיני, לתת את התורה לעם ישראל. הוא לא ידע כלום, הוא לא ידע שום דבר מזה שעשו עגל. הקדוש ברוך הוא בא ואמר לו, גילה לו את זה, ואמר לו, לך רד כשיחת עמך, שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים. עשו להם עגל מסכה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, עכשיו זה 40 יום ממתן תורה. לפני 40 יום כל עם ישראל שמע ממני, אנוכי השם אלוקיך, והדיבור השני, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. כולם שמעו את זה. משה, שמעת מה שעם ישראל עושה? בוא אני מספר לך עכשיו מה עם ישראל עשה. עשה עגל מסכה. אומרים חז"ל, בשעה שמשה שמע את הדיבור הזה, משה רבנו לא היה לו כוונה להתפלל על עם ישראל. מדוע לא? מכיוון שמשה רבנו לא חשב, לא האמין שאפשר בכלל עכשיו לבטל את הגזרה מעל עם ישראל. אומר, עם ישראל עשו עבודה זרה בהר סיני, וחז"ל אומרים, זנתה קלה בחופתה, הדבר הכי חמור שיכול להיות. אתם שמעתם את הקדוש ברוך הוא אומר בעצמו, לא יהיה לכם אלוהים אחרים על פניי. עכשיו הלכתם ועשיתם, אחרי 40 יום עשיתם עגל, עשיתם עבודה זרה. משה רבנו סבר שהוא לא יכול להמתיק את הדין. מיד הקדוש ברוך הוא בא ללמד את משה רבנו. אמר לו, משה, לימדתי אותך את כל התורה כולה. אבל יש עוד תורה אחת שלא לימדתי אותך. זה תורה שאי אפשר ללמד אותה ככה סתם. מתי אפשר ללמד את התורה הזאת? רק שיש חטאים בעם ישראל אפשר ללמד את התורה הזאת. אמר, עכשיו שיש חטא אני יכול ללמד לך עוד תורה אחת. מה זה התורה? אמר לו, תראה, עוד הרבה דורות יהיה איזה צדיק שיגלה את תורה. והצדיק הזה יגיד, אין שום יוש בעולם כלל. משה רבנו, למה התייאשת? הקדוש ברוך הוא, זה חז"ל, זה מדרש חז"ל. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, למה התייאשת? עשו עגל מסכה? איך הוא אמר לו את זה? הוא אמר לו, ערף ממני ואשמידם. הקדוש ברוך הוא פונה למשה רבנו ואומר, תעזוב אותי ואני משמיד אותם. אומר, רש"י מביא, זה מדרש חז"ל, ורש"י על הפסוק מביא את הפירוש הזה. רש"י אומר, משה רבנו אמר, מה אני שומע מהקדוש ברוך הוא? אני לא התכוונתי להתפלל, כי חשבתי שום דבר כבר לא יעזור. מה הקדוש ברוך הוא אומר לי? תעזוב אותי, אני אשמיד את עם ישראל. זאת אומרת, משה רבנו היה חכם, מיד הוא למד מפה לימוד מאוד גדול. מה הוא למד? שהכל תלוי בו. הקדוש ברוך הוא אומר לי, כאילו, הוא אומר לי, תעזוב אותי, אני אוכל להשמיד אותם. זאת אומרת, שאם אני לא אעזוב את הקדוש ברוך הוא, אז הוא לא יכול להשמיד אותם. מיד, כתוב, והתנפה לפני השם 40 יום ו-40 לילה, מים, לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי, לא עזב את הקדוש ברוך הוא, 40 יום ו-40 לילה, משה רבנו. כי פה הוא למד דבר חדש. הכל תלוי בו, הכל תלוי בצדיק. ואין שום יוש בעולם כלל, מיד הוא התפלל לקדוש ברוך הוא. מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אם תיסח את האתם, הכוונה, אם אתה סולח להם, אני ואתה הסתדרנו, ממשיכים בעבודה כרגיל. ואם אין, מכן נינה מספרך אשר כתבת. משה רבנו אמר דיבור מאוד חריף לקדוש ברוך הוא. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא סולח לעם ישראל, אל תכתוב אותי בספר התורה. תמחוק את כל הפסוקים, והיום השם אל משה,
את כל איפה שאני מוזכר, תמחוק אותי. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, מי אשר חטא לי, אני אמחוק אותו. אתה לא חטאת לי, ודאי שאני לא אמחוק אותך. אתה צדיק, אני אמחוק צדיקים מהספר תורה. הקדוש ברוך הוא לא הסכים. הוא לא הסכים לבקשה הזאת של משה רבנו, אבל הוא אמר למשה רבנו, משה, אבל בזכותך אני מוחל לעם ישראל. מבטל את ההחלטה שלי. רציתי להשמיד אותם, אני מבטל את ההחלטה שלי. מיד משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אם כך אנחנו ממשיכים כרגיל. ממשיכים את התורה כרגיל, אני הולך ללמד את עם ישראל את התורה, נמשיך כרגיל. אומר הזוהר הקדוש, מכיוון שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, כזה דיבור חריף, ואם אין, אם אתה לא מוחה לעם ישראל, תמחה אותי מהספר שלך, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, זה כתוב בזוהר הקדוש, אני לא אמחה אותך מהספר תורה, אתה הצדיק, ודאי שאני לא אמחה אותך, אבל בגלל שאמרת לי את הדבר הזה, יהיה פרשה אחת בתורה שהשם שלך לא מוזכר, וזה פרשת תצווה. כך מסביר הזוהר והמדרש, שמהסיבה הזאת, הקדוש ברוך הוא לא הזכיר את השם של משה רבנו בפרשה שלנו. בדרך כלל, שלומדים את הזוהר הזה, וגם את המדרש, אנחנו מבינים, בפשטות לומדים, שבעצם הקדוש ברוך הוא הקפיד על משה רבנו. הוא הקפיד על משה רבנו, אמר למשה רבנו, משה, אתה, אמנם אני לא אמחה אותך מכל הספר תורה, אבל בגלל שאמרת לי כזה דיבור, אז הפרשה אחת אני לא מזכיר אותך. ואנחנו מבינים, בפשטות מבינים שיש פה הקפדה על משה רבנו. שמעתי עם אחד מהצדיקים בירושלים, שמו הרב רומפלר, שהוא אמר, לכאורה קשה מאוד להסביר את זה ככה. מדוע? הרי משה רבנו מסר את הנפש בשביל עם ישראל. משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא כזה דבר חריף, אמר לו, אם אתה לא מוחל לעם ישראל, אני לא רוצה להיות כתוב בספר התורה. אדרבה, זה לא טענה כנגד משה רבנו, אלא זה שבח של משה רבנו. מדוע זה שבח של משה רבנו? כי כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מהצדיקים בעם ישראל, זה דבר אחד. תמסרו את הנפש בשביל עם ישראל. זה המעלה הכי גדולה. המעלה הכי גדולה שהצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, אני מוכן לוותר על כל המדרגות, על כל ההשגות שלי, על כל השכר שלי, אבל בלבד שאתה תמחול לעם ישראל. אין דבר יותר גדול לעשות, לכבוד השם ולכבוד עם ישראל מהדבר הזה. לכן, אמר אותו צדיק, הרב אומפלר, אמר, באמת זה לא הקפדה על משה רבנו. מה שהשם של משה רבנו לא מוזכר בפרשה, זה לא הקפדה על משה רבנו. מדוע? מכיוון, יש פה נקודה עמוקה. מכיוון שכתוב, שהשם של האדם זה השורש הרוחני שלו. הגמרא במסכת ברכות אומרת, ושם שמות בארץ, אל תקרא שמות, אלא שמות. כל שם, יש בזה סודות מאוד גדולים, כיצד שמו של האדם רומז, ומשם גם נמשך כל השפע הרוחני שלו. כל שם רומז על המדרגה הרוחנית של האדם. משה רבנו, בפרשה הזאת, מה באמת? הוא עלה מעל השם שלו. זה לא טענה כנגדו. מה שלא מוזכר שמו של משה רבנו בפרשה הזאת, כי משה רבנו בפרשה הזאת הגיע באמת למדרגה רוחנית יותר גבוהה מהשם שלו. זה נקרא שהנשמה של הצדיק נכללת באור אין סוף. כשהיא עולה לאור אין סוף, היא ממשיכה את הכי הרבה רחמים וחסדים וביטול הדינים מעל עם ישראל. כי כל הצדיקים תמיד היו רוצים להגיע לכזה נקרא שהנשמה של הצדיק עולה בסוד העיבור. היא עולה, הכוונה שהיא עולה למקום רוחני מאוד גבוה, ובשעה שהיא יורדת משם, היא ממשיכה הרבה מאוד רחמים וחסדים על עם ישראל. אז אמר הרב רומפלר שזה הכוונה בפרשה שלנו. משה רבנו עלה מעל שמו, זה לא גנאי, הפוך. בזכות זה שאתה מסרת את הנפש על עם ישראל, אתה עלית לאין סוף. זה נקרא להתקלל באור אין סוף. עכשיו אתה תוריד תורה, תוריד השגות, תוריד רחמים, תוריד חסדים לעם ישראל, ותחזור. לכן מיד בפרשה הבאה, פרשת תישא כבר, מוזכר השם של משה רבנו. רק בפרשה הזאת, בזכות המסירות נפש הגדולה שלו, משה רבנו עלה למדרגה מאוד מאוד גבוהה. זה הסתכלות אחת על הדברים. עכשיו נתבונן קצת בעומק הדברים. יש בזה רמז מאוד גדול בדבר הזה. משה רבנו, בשעה שהוא פנה לקדוש ברוך הוא אמר לו, אם תיסח הטעתם, ואם אין, מכן נינה מספרך אשר כתבת, יש פה רמז מאוד מאוד גדול. אנחנו יודעים, התורה שלנו, מכיוון שזו תורה אלוקית, אז יש הרבה דרכים
שהצדיקים הגדולים, משה רבנו בעצמו קיבל את הדברים האלה בהר סיני, זה לא המצאות. ראשי תיבות, סופי תיבות, או כל מיני סדרים של האותיות, זה לא המצאה של מישהו חכם שגילה בתורה. אלא, מכיוון שאת התורה, התורה כתב, משה רבנו כתב, אבל הקדוש ברוך הוא הכתיב לו את זה. לכן זה חוכמה אלוקית, זה אור אלוקי. לכן יש הרבה הרבה סודות בדרך של רמז, דרש וסוד בתוך התורה עצמה. ובתוך הפסוק הזה, אנחנו, יש פה לימוד מאוד גדול. ואם אין, וכן הנה מספרך אשר כתבת. אז פעם כבר הזכרנו את זה, מה שכתוב. כתוב, אם ניקח את המילה נא, ואם אין, מכן נא. אז הגענו למילה נא. נלך אחורנית, עוד אחרי עוד. אחר כך כל אחד יוכל בבית, לרשום את הפסוק, ולבדוק אם אנחנו אומרים דבר נכון, בצורה מדויקת. ללכת, ואם אין, מכן נא, נלך עוד אחרי עוד. מה כתוב? אני נחמן. אז מישהו אמר לי, טוב, אולי זה מקרה. באמת, אסור להגיד שזה מקרה. אבל, בכל אופן, לספקנים שבינינו, אז בוא נמצא ראשי תיבות של הפסוק הזה. מה כתוב בפסוק? אני נחמן. תראה, נראה מה המשמעות של הדבר. אני נחמן. מה ראשי תיבות של הפסוק? ואם אין מכן נא מספרך? אפשר לבדוק אות אחרי אות, מאומן. כתוב בפרשה, אני נחמן מאומן. רבנו, משה רבנו, מה עשה? בשעה שהוא מתפלל על עם ישראל, הוא אומר, לקדוש ברוך הוא, אני מבין שיש תורה, שעוד כמה שנים היא תתגלה, התורה הזאת. התורה הזאת אומרת שכשיהודי צריך עזרה, סיוע משמיים, יש עצה להגיד, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, עם כל הצדיקים האמיתיים שוכני עפר ובפרט, וכל אחד יגיד אם מישהו רוצה להתקשר בפרט. משה רבנו מיד אמר, אני מתקשר ומתחבר עם נשמת רבי נחמן מברסלב. ואז משה רבנו ורבנו ביחד, גם הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות שום דבר כנגדם. כי ביכול, זה במקום גדולתו, שם אתה מוצא את המתונותו, הצדיק עוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. אז היינו מדרש, נפלא מאוד. הרב עובדיה מביא את זה בספר חזון עובדיה על מגילת אסתר. אז אומר המדרש שבשעה שהמן גזר את הגזרות להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי, אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא להמן, רשע שכמותך, אתה רוצה להשמיד את עם ישראל? אני רציתי להשמיד אותם ואני לא יכולתי. אתה יכול להשמיד אותם. והמדרש מביא פסוק בתהילים, ויאמר להשמידם, לולא משה בחירו עמד בפרץ. הצדיק לא נותן לקדוש ברוך הוא לעשות שום דבר לעם ישראל. הוא לא מרשה לקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא במקום גדולתו, שם אתה מוצא את המתנותו, מתבטל לצדיק. כתוב בתהילים במפורש. אבל משה רבנו הבין שכדי לבטל את הגזרה מעל עם ישראל, הוא חייב עכשיו להתחבר עם נשמת רבי נחמן מברסלב. למה? כי זה מה שהקדוש ברוך הוא גילה לו. משה רבנו היה 40 יום, 40 יום, 40 לילה היה להר סיני. קיבל את כל התורה שתתגלה לעתיד לבוא, כי זה 40 יום הראשונים שהוא היה להר סיני. כל התורה שהקדוש ברוך הוא עתיד לגלות לעם ישראל בזמן הגאולה, משה רבנו קיבל את זה ב-40 יום הראשונים שהיה להר סיני. אבל יש תורה אחת שהוא לא קיבל ב-40 יום. מה התורה הזאת? מה שאמרנו, ביום ה-40, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, תשמע, יש חטא, מיד הקדוש ברוך הוא גם לימד אותו עוד תורה. שמשה רבנו התייאש, אמר לו, משה, לא, אתה לא הבנת. יש עוד סוד אחד מהתורה של המשיח שלא גיליתי לך. אמר משה רבנו הקדוש ברוך הוא, איזה סוד? משה, אין שום יוש בעולם כלל. הכל תלוי בך, לא תלוי בי. אם אתה תמסור את הנפש על עם ישראל, אין לי רשות לעשות כלום. אני לא יכול לעשות כלום. שאל משה רבנו את הקדוש ברוך הוא, מי יגלה את התורה הזאת של אין שום יוש בעולם כלל? אז הוא אמר לו, עוד דורות יקום צדיק, קוראים לו רבי נחמן. והוא שאל אותו, איפה הוא יהיה? הוא יהיה קבור באומן. מיד הוא אמר, נחמן מאומן, הרי אני מקשר את עצמי בלשבה של הצדיק הזה, ומשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אתה לא סלח לעם ישראל, רבי נחמן ואני לא מוכנים, לא מקבלים את זה. הקדוש ברוך הוא אמר, אם כך, עלה אליי אל הר סיני, ואתן לך את הלוחות השניים. ואז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, זה היה בראש חודש אלול, משה רבנו עלה לקבל את הלוחות השניים, ונתן לעם ישראל את התורה, שברוך השם יש לנו בידיים היום. יש פה שאלה, לכאורה יש פה קושייה, עכשיו אנחנו קצת נתפלפל, קצת קושייה יש בדבר. שצדיק היה בעולם הזה, פעל את הפעולה שלו, החי כך וכך שנים, עכשיו שהוא הסתלק,
אז אנחנו יודעים, יש הרבה מדרשי חז"ל, זוהר, מפורש, שהצדיקים במיטתם הרבה יותר גדולים בפעולתם מאשר בחייהם. הצדיק אחרי פטירתו, הזוהר הקדוש אומר, פועל בכל העולמות כולם, אחרי מיטתו, ובפרט בעולם שלנו, בעולם העשייה, אחרי מיטתו יותר מאשר בחייו. לכן הצדיק נקרא חי גם אחרי פטירתו. זה אנחנו יודעים. אבל פה יש חידוש. מה החידוש? החידוש פה שהפעולה, האור, הכוח של הצדיק מתגלה גם עוד לפני שהוא בכלל בא לעולם. כי מה שאמרנו עכשיו שנרמז, שמשה רבנו התקשר עם רבנו, עם רבי נחמן, זה היה עוד לפני שרבנו בא לעולם. אומר אחד מתלמידי רבנו האר"י הקדוש, הוא אומר, וגם לפני שהצדיק בא לעולם, אפשר להמשיך את הפעולה של הצדיק, של הנשמה של הצדיק בעולם, גם לפני שהוא בא לעולם. לכן, אם נקשה, היינו רוצים להקשות, אבל רבנו עדיין לא היה בעולם, איך משה רבנו התחבר עם נשמת רבנו, אז הוא אומר אחד מתלמידי רבנו האר"י, ובאמת אפשר להמשיך את כוח הנשמה של הצדיק, אפילו שהוא עדיין לא היה בעולם. אמנם, אחרי שהוא היה בעולם, בוודאי שאפשר הרבה יותר, אבל גם לפני שהוא בא לעולם, כבר אפשר להמשיך את הכוח של הצדיק. את הסוד הזה של נשמות הצדיקים, שהם מגינים על עם ישראל, זה קליפת המלאק לא יודעת. וזו הייתה הטעות של המן. מה הייתה הטעות של המן? הרי כתוב במגילת אסתר, שהמן בחודש ניסן אמר, אני רוצה לבדוק, אני רוצה לברר, האם משמיים מתירים לי לגזור גזרות על עם ישראל? שמעתם פעם כזה דבר שהקליפה הכי גדולה רוצה לקבל יותר מהשמיים? צריך לדעת, כן, הקליפה הכי גדולה רוצה לקבל יותר מן השמיים. זה הגויים, יש גויים, אפילו שהם רשעים מאוד גדולים, לפני שהם רוצים לעשות צרות לעם ישראל, הם מבררים אצל הקדוש ברוך הוא אם מותר להם את זה. יש גויים שיודעים את זה. אז מה עשה המן? אז המן אמר, אני רוצה לבדוק. זה היה כתוב בגמרא במסכת מגילה. אומרת הגמרא, המן הפיל פור. פור זה בפורים. פורים, השם החג שלנו זה השם הפור. מה זה פור? פור זה בפרסית גורל. אז הוא הטיל פור, הכוונה הטיל גורל. והוא כיוון שדרך הגורל יגלו לו משמיים, האם הקדוש ברוך הוא מסכים עם הגזרה שלו או לא מסכים עם הגזרה שלו. הפיל פור מיום ליום, מחודש לחודש, יצא לו חודש אדר. שלהשמיד, להרוג ולאבד את עם ישראל, הזמן הנכון זה חודש אדר. אומרת הגמרא, והמן שמח שמחה גדולה מאוד. אומר, סימן שמשמיים מסכימים איתי. מה יש לך מחודש אדר שאתה כל כך שמח? אומרת הגמרא, המן ידע שמשה רבנו, יום הפטירה שלו זה בחודש אדר. זין באדר, יום הפטירה של משה רבנו. המן אומרת הגמרא, שהמן אמר בליבו, אם יצא לי הגורל להשמיד את עם ישראל בחודש שמשה רבנו נפטר, סימן שבשמיים מסכימים איתי עם כל המהלך הזה. ואז הוא מיד בא לחשברוש, אמר לחשברוש, בוא נשמיד את עם ישראל. אומרת הגמרא, הוא לא ידע, מה הוא לא ידע? שבאותו יום שמשה רבנו נפטר, גם באותו יום הוא נולד. יום הפטירה שלו זה יום ההולדת של משה רבנו. כשלומדים את הגמרא בדרך כלל, אז איך מפרשים את הגמרא? שיום ההולדת של משה רבנו, היום שהוא בא נולד, מה שכתוב בפרשת שמות, שהוא נולד, היום שהוא נולד זה זין באדר. באמת זה נכון, באמת משה רבנו נולד בזין באדר. אבל יש עוד פירוש אחד לגמרא. עוד פירוש אחד מאוד עמוק לגמרא. שמה הוא לא ידע? הוא אמר, משה רבנו נפטר. הצדיק נפטר, אז הקליפת המלאק אומרת, הצדיק נפטר, זהו. הוא לא שייך יותר לעולם שלנו. אומרת הגמרא, זה הוא לא ידע, שבאותו יום שהצדיק נפטר, באותו יום הוא נולד. לא 120 שנה לפני זה הוא נולד. באותו יום שהוא נפטר הוא נולד, הצדיק. מדוע? כי גדולים צדיקים במיטתם מאשר בחייהם. והם מגינים על עם ישראל, אחרי פטירתם, יותר משהו הם מגינים בחייהם. הכוח של הצדיק אחרי פטירתו יותר גדול מאשר בחייו. לכן אומרת הגמרא, זו הייתה הטעות של המן. הטעות של המן היה, אתה חשבת, משה רבנו נפטר בזין באדר, זה חודש טוב, הפוך. בגלל שמשה רבנו נפטר בחודש הזה, זה חודש של גאולה לעם ישראל. זה נקרא ההילולה שאנחנו עושים לצדיקים. זה באותו יום שהצדיק נפטר, האור הכי גדול של נשמת הצדיק יורדת. כל השנה, כתוב בכתבי רבנו האר"י, שאנחנו באים לקבר של הצדיק, אז בכל השנה נפש הצדיק נמצאת על הציון שלו.
הנפש של הצדיק. פעם שמעתי מהרב ברלנג שלי את השומה, שאנחנו אומרים נפש הצדיק, צריך לדעת, זה יותר גדול מכל הנשמות של הצדיקים הכי גדולים בדור. הנפש של הצדיק. אבל בערב ראש חודש, ובתת וב בחודש, זה יומיים בחודש, שורה בציון של הצדיק, שורה גם הרוח של הצדיק, עוד יותר. הצדיק עוד יותר יורד להתקלל בציון שלו. אבל אומר רבנו האר"י הקדוש, אבל ביום הפטירה של הצדיק, הנשמה של הצדיק יורדת להיות על הציון שלו. לכן נפש, רוח, נשמה נמצאים על הציון של הצדיק ביום הפטירה שלו. זה מה שלא ידע אמן. אמן אמר, זין באדר, יום טוב, חודש טוב להשמיד את היהודים. אז זה אומרת הגמרא, שוטר, הפוך. החודש הזה זה החודש הכי לא טוב להשמיד את היהודים. משה רבנו יורד עם הנשמה, רוח ונפש שלו, על הציון שלו להגן על עם ישראל. אז אתה חושב שאתה יכול לעשות משהו לעם ישראל? אז זה אומרת הגמרא, היה טעות של אמן. אז הצדיק מגן על עם ישראל. מגן על עם ישראל. אומר רבנו האר"י הקדוש, בכמה מקומות, בספר שנקרא שער הכוונות, שזה ספר למעשה כל הסודות של ההלכות של עם ישראל, אומר רבנו האר"י הקדוש, שכל הסוד של פורים, כל העניין של פורים זה, הולך על יסוד אחד, הכוונה על מהלך אחד, בתורת הסוד, כל האור של פורים, יש הערה גדולה מאוד, כולנו ברוך השם מרגישים את זה, השנה נרגיש את זה פי אלף אלפים, בעזרת השם. אז אומר רבנו האר"י, שכל האור של פורים זה התגלות אור הצדיק. האור של הצדיק מתגלה. בקבלה קוראים לאור הזה אור יסוד אבא. בפורים יש לנו השנה, בדרך כלל כל שנה יש 48 שעות של פורים. לכן י' ד' בכל מקום, אז בכל המקומות בעולם עושים בי' ד' פורים. אחר כך בת' ו' עושים בירושלים. שמעתי גם אחד מהצדיקים בירושלים, האדמו"ר מפוריסוב שאמר, ירושלים יש לה עין טובה. ברגע שנותנים לה אור גדול, היא מחלקת את זה לכל העולם. אז יוצא שבעצם יש פורים יומיים, כי ירושלים ממשיכה להעיר לכל העולם. אבל השנה הזאת אנחנו נזכה לעשות שלושה ימים פורים. גם שבת זה פורים. שמעתם את זה? חידוש גדול. זה אמר לי אחד הפוסקים. תלמיד חכם אמר לי, אני פוסק להלכה שהשנה הזאת יהיה פורים גם בשבת. אמרתי לו, רגע, לא מבין. אבל ייכנס שבת, זהו, זה כבר יצא פורים. שפורים זה יום שישי בירושלים. מה זה בשבת? אמר לי, לא, אתה לא יודע בכלל הלכות, אתה לא מכיר שום הלכות. יש הלכה מפורשת שהשנה פורים יהיה גם בשבת. אמרתי לו, טוב, בסדר, אני באמת לא יודע. תגיד לי אתה, תגלה לי אתה את ההלכה. אמר לי, תראה, בואי אני אסביר לך משהו, אמר לי. אם יש לנו דבר מוקצה בין השמשות, בין השמשות דבר מוקצה. מה כתוב? מוקצה בין השמשות נהיה מוקצה לכל השבת. אומרים את זה בהגמרה, מיגו דה התקצה לבין השמשות, התקצה לכל היום. כל דבר שהיה מוקצה בין השמשות, קיבל דין של מוקצה לכל השבת. אמר לי, תראה, בין השמשות, השנה, בין השמשות, זה ספק פורים, ספק שבת. יש בזה ספק פורים. מיגו דה נהיה פורים בין השמשות, נהיה פורים לכל השבת. אמרתי לו, בסדר, שכנעת אותי, יש לנו פורים גם בשבת. אז שלושה ימים יש את הקדושה של פורים בשנה. זה מיגו דה התקצה בין השמשות להיות פורים, זה התקצה כבר לכל השבת נהיה פורים. אז האור של פורים, זה נקרא האור של הצדיק. כך אומר רבנו האר"י הקדוש, שזה נקרא אור יסוד אבא. הזכרנו בשבוע שעבר, הזכרנו שהלשם שבו והחלמה, שהיה אחד מגדולי המקובלים לפני כ-120 שנה, אומר דבר, אומר חידוש מאוד גדול, אומר, ידוע, יבוא משיח צדקנו, אז אנחנו ניכנס לאלף השביעית, אז יהיה הערה של האלף השביעית. ואז, לא יורגשו קדושת המועדים. ככה מובא בחז"ל. עתידים להתבטל המועדים. הכוונה לא כפשוטו, הכוונה שלא יהיה ימי חול. הפוך, כל הימים יהיו רק קדושת המועדים. אומר הלשם, והערת חג פורים זה הערה מהאלף השמינית. ככה אומר. אנחנו לא מבינים מה זה הערת האלף השביעית. אומר הלשם שמו בהחלמה, והערת פורים זה מהאלף השמינית. אז זה נקרא האור של יסוד אבא שאנחנו מקבלים בפורים. אז עכשיו צריך להבין קצת מה זה. הלכה למעשה, מה זה ההערה הזאת הגדולה שיורדת בפורים. כתוב בספרים הקדושים כמה וכמה נקודות, ואנחנו צריכים לכוון על זה. לכוון, אנחנו מקבלים אור גדול, אנחנו צריכים לכוון על האור הזה. אז הדבר הראשון, מה זה נקרא אור יסוד אבא? אז יש לזה כמובן משמעויות עמוקות בקבלה. אבל אנחנו לא לומדים קבלה, אז אנחנו צריכים להגיד לזה משמעויות פשוטות.
להבנה שלנו. אז אמר לי מישהו, פירוש נפלא מאוד, מה זה אור יסוד אבא? אור יסוד אבא זה שכל יהודי יודע שהקדוש ברוך הוא זה אבא שלו. זה נקרא אור יסוד אבא. אז מתגלה לנו בפורים שהקדוש ברוך הוא אבא שלנו. רגע, אבל אנחנו אומרים כל יום בתפילה, אבינו אבא רחמן. נכון, אנחנו אומרים את זה כל יום, אבל אנחנו לא מרגישים את זה כל יום. בפורים אנחנו מקבלים הערה להרגיש שהקדוש ברוך הוא אבא שלנו. מה זה אומר? מה הפירוש? מה משמעות הדבר להרגיש שהקדוש ברוך הוא אבא שלנו? אומר רבי צדוק, באחד הספרים, פרי צדיק, וגם רבי נתן כותב את זה בספר ליקוטי הלכות. אומר, בפנימיות, הנשמה של כל אחד, של כל יהודי, יש עצם הנשמה. עצם הנשמה שלנו, אנחנו לא מכירים אותה. אנחנו אומרים תודה לקדוש ברוך הוא בבוקר. אתה, אנחנו אומרים את זה, אלוהי, נשמה שנתת בי, אתה וראתה, אתה הצרבת, אנחנו מודים לו על הנשמה האלוקית שנתן בתוכנו. אבל באמת, אנחנו לא מכירים את הנשמה הזאת. רק צדיקים גדולים זכו להכיר את הנשמה שלהם. לעתיד לבוא, כולנו נזכה להכיר אותה. אבל מאוד קשה להכיר את הנשמה האלוקית שבתוכנו. המחשבות שלנו, הרגשות שלנו, לפעמים מאותתים לנו משהו מהנשמה. אבל באמת הנשמה שלנו זה עניין אחר לגמרי. הנשמה שלנו, אנחנו אומרים, כולה קדושה, היא כולה קדושה וטהורה, ורק רוצה את הטוב ואת האמת. בצד הנשמה, האדם הוא הטוב השלם, הטהור השלם והקדוש השלם. אין בו שום חסרון בצד הנשמה. מאוד קשה להרגיש את האור של הנשמה. בפורים זה נקרא האור יסוד אבא. בפורים מתגלה האור של הנשמה. האור של הנשמה הפנימית שבתוכנו מתגלה, ואז כשזה מתגלה, מתגלה החיבור העצום והנורא שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ואז כל אדם יהודי בפורים צריך להרגיש עד כמה שהקדוש ברוך הוא נמצא איתו, אוהב אותו. ועד כמה, אומר רבי צדוק, שלעתיד לבוא, שיתגלה האמת, כי עכשיו אנחנו בהסתרה, חז"ל קוראים לעולם שלנו אלמא דשיקרא, שיתגלה לעתיד לבוא האמת, מה יתגלה בעצם, מה יתגלה לנו? יתגלה איך שכל יהודי, כל יהודי, מהגדול ביותר ועד הקטן ביותר, יעלום בכתר של הקדוש ברוך הוא. והכתר של הקדוש ברוך הוא עגול, אין למעלה למטה, הוא הכל עגול. משה רבנו יעלום בכתר, רבי נחמן יעלום בכתר, ורובן יעלום בכתר. כולם יעלומים בכתר של הקדוש ברוך הוא. ובאמת, אצל הקדוש ברוך הוא, הגדול ביותר והקטן ביותר, כולם בנים ואהובים באותה בחינה ובאותה מידה. וזה נקודה פנימית שבתוכנו, נמצאת בתוכנו הנקודה הזאת, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, כשזה מתגלה לאדם, כשזה נקרא הנשמה הפנימית, הניצוץ האלוקי שבתוכנו, כשזה מתגלה בתוכנו, זה נקרא אור יסוד אבא, כשזה מתגלה בתוכנו, באמת האדם מקבל כוחות אינסופיים להתמודד בכל מה שהוא צריך להתמודד בעולם הזה. העולם הזה זה עולם של מלחמה, זה עולם של התמודדות. אנחנו קמים בבוקר, אנחנו לא יודעים מה הולך להיות היום הזה. יכול להיות שברגע אחד הכל מתהפך, וזה קורה, אנחנו רואים שזה קורה, ניסיונות מכל הצדדים. אנחנו צריכים כוח להתמודד בכל הניסיונות האלה. ברגע שמתגלה האור האלוקי, הניצוץ האלוקי שבתוכנו, והניצוץ האלוקי זה, רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, זה החיבור הנצחי, ושאי אפשר בכלל לפגוע בו, בין כל אחד ואחד מאיתנו לבין הקדוש ברוך הוא. אי אפשר לפגוע בו. לא שום יצרה, שום סתרה, שום עבירה, כלום. לא יכול לפגוע בניצוץ האלוקי הזה, בחיבור הנצחי שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא. כל העבודה שלנו זה להיכנס לתוך המסכים ולזכות להגיע לנקודה הזאת, שפתאום מסתבר לאדם, עד כמה בעצם אנחנו מחוברים עם הקדוש ברוך הוא. כשזה מתגלה לנו, אין בחירה באותו רגע. כי בוודאי שהאדם לא יעלה בדעתו לעשות איזושהי תנועה כנגד הקדוש ברוך הוא, מרוב האהבה שהוא מרגיש לקדוש ברוך הוא. פעם סיפרנו, היה יהודי יקר מאוד שאנחנו מכירים, וברוך השם הוא היה מאוד מאוד רחוק, מאוד מאוד רחוק מהתורה, מהמצוות. איך מישהו פעם אמר לי, אחרי שהוא חזר בתשובה, אותו יהודי, הוא אומר, רגע אחד לפני שהוא חזר בתשובה, הוא אומר, אני הייתי מוכן לקחת, למכור את הבית שלי, לשים באימורים, זה לא חוזר בתשובה. כולם חוזרים בתשובה, זה לא חוזר בתשובה. מרוב שהוא היה רחוק. איך הוא חזר בתשובה? הוא בא והוא סיפר לי את זה.
אני אספר לכם את הסיפור, איך הוא חזר בתשובה. כמה ימים לפני שהוא חזר בתשובה, היה אצלי, הוא בא לשיחה, הוא בא לשאול אותי איזו שאלה, והוא רחום מחפר אבון, אפילו אפשר לספר איזה שאלה הוא שאל. שאלה מעולם התור הוא שאל. שאלה זה, אפילו לא, אפילו רק לספר מה הייתה השאלה, אי אפשר לספר אותה. מרוב שהייתה שאלה מוזרה ומשוגעת. אז בסדר, אני עניתי לו מה שעניתי לו. אני צחקתי שהוא שאל אותי את השאלה הזאת, בטוחי. אחר כך הוא סיפר לי, התיידדנו מאוד, אחר כך הוא סיפר לי שהוא צחק על התשובה שנתתי לו. אמרתי לו, מה אתה רוצה? שאלת כזאת שאלה מוזרה, קיבלת תשובה מוזרה. אז אחרי כמה ימים הוא בא, פתאום ראיתי בן אדם אחר. לא הבנתי מה קרה. היה, לפני שהוא בא, היה נראה לי אחד שמחפש עכשיו במי לראות. משהו כזה זה היה, ככה היה נראה. אחרי כמה ימים שהוא הגיע, זה היה שבועיים אחרי זה, ממש הייתי פנים אחרות לגמרי. אמר לי, תראה, אני רוצה לספר לך. אומר, אני ישבתי, סיפור אמיתי, ישבתי בליל שבת. וישבתי בליל שבת בגינה, ואני אדם מאוד מסודר. כל השבת כבר הייתה מאורגנת מכניסתה ועד צאתה. הכל מאורגן. באיזה פאב אנחנו הולכים לבלות, מה אנחנו הולכים לשתות, מה אנחנו הולכים לעשן. הכל מסודר, הכל. אני חושב, אני יושב בגינה, מחכה שיבואו לקחת אותי, 9:30 בערב, יום שישי, ליל שבת, אני מחכה. הוא אומר, היה מזג אוויר נעים, אני יודע שב-10, לא מאחרים אצלנו, כי מאוד מדייקים, מאחרים, לכל היותר מאחרים עד 10 דקות, יש רשות לאחר. ואני ישבתי, והיה מזג אוויר מאוד נעים. ככה הוא מספר לי. ואני מתנדנד ככה בכיסא נדנדה בגינה אצלנו בבית, ופתאום, הוא אומר, ב-10:20, פתאום יורד לי, כזה אהבה, אור של אהבה, כזה לקדוש ברוך הוא. אומר, ואני לא, אני לא יודע, אני לא יודע מה זה, אני לא מכיר את הדבר הזה. אומר, אני יושב על הכיסא ובוכה. אני אומר, רבע שעה, אני לא יודע מה לעשות, אני בוכה לבחיות. אחרי רבע שעה הוא מספר לי, קצת התחיל להירגע. עכשיו הוא אומר, אני לא יודע מה זה הדבר הזה. ואז הוא אמר, כך הוא אמר. אומר, אמרתי לקדוש ברוך הוא, לא ידעתי שיש כזאת אהבה בינינו. אם כך אני שומר שבת. מאותה שבת הוא שמר את השבת, היהודי הזה. אז זה היה זכות. זה נקרא האור של פורים, האור של יסוד אבא, שמתגלה בתוכנו כזה חיבור, חיבור. רבנו קורא לזה בליקוטי מוהר"ן, אהבה שבדעת. זה החיבור הנצחי שבין נשמות ישראל. רק ירדנו לעולם הזה, זה נשכח מאיתנו, הסתתר, נכנס מתחת למסכים, ועכשיו העבודה שלנו זה לחזור ולגלות את זה. מתוך המסכים, מתוך ההסתרה, מתוך העבודה. זה לגלות את האור הזה, את האור הזה שהאהבה שבדעת. רבנו אומר, שהאהבה שבדעת זה אהבה נצחית בין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. אז זה הנקודה הראשונה. הדבר הראשון של פורים זה, שזה מתגלה, האהבה הזאת, שאהבה שבדעת. הלכה למעשה, מה צריך לעשות? אמרנו 48 שעות, השנה גם בשבת, כל אחד לפי יכולתו, אם אפשר ללכת בחצות לילה לשדה, מי שלא יכול ללכת לשדה בבית, בבית כנסת, לא משנה. צריך, מי שיכול, כל השעות הן שעות מסוגלות מאוד מאוד לתפילה ולהתבודדות. אין לנו ימים בשנה שכל השערים של השמיים פתוחים. צריך ללכת להתבודדות. עכשיו, בהתבודדות, הדבר הראשון, צריך לבוא להתבודדות ולהגיד לקדוש ברוך הוא, שמעתי שביום הזה מתגלה שאתה אבא שלי, תגלה לי את זה. תאיר לי את האור הזה. בוא נתחבר בחזרה ביחד. נפרדנו, הלכנו, אני הלכתי לדרך שלי, אני לא יודע איפה בדיוק אתה היית, ונסתם היית איתי, אבל לא הרגשתי את זה, לא ידעתי את זה, אני בא עכשיו לפגוש אותך מחדש. בוא נעשה פגישה. לפעמים יש חברים, אתם יודעים, הכל זה סיבובים בחיים, הכל סיבובים בחיים. אספר לכם סיפור שהיה בדידי אבי עובדה. היום אני סיפרתי את זה למישהו מהמשפחה שלי, אז נזכרתי בסיפור הזה. כשהייתי ילד קטן, היה לי חבר עד גיל 8, היינו חברים מאוד טובים, גם אמא שלי ואמא שלו היו חברות מאוד טובות. בגיל 8 הוא נסע לארצות הברית, ונפרדו דרכנו. לפני 5 שנים נפגשנו. אתם יודעים איפה נפגשנו? לפני 5 שנים נפגשנו בבית כנסת המרכזי של 100 שערים, בתפילת מנחה. ומעניין, לא ראינו אחד את השני בערך 45 שנה. 45 שנה לא ראינו. כשהסתכלנו אחד על השני, ישר הכרנו אחד את השני. ישר באתי, אמרתי לו, ברוך הבא. אז קצת דיברנו, אז אמרנו, זה לימוד גדול. הכל זה סיבובים.
אדם עושה סיבובים בעולם הזה, אבל בסופו של דבר הכל זה בשביל להיפגש בחזרה. כל הסיבובים שאנחנו עוברים, זה סיבובים שהקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעשות שליחויות. לכל אחד יש עבודה. יש עבודה בכל מיני מקומות. גם במסיבות טבע יש עבודה. בכל מיני מקומות יש עבודה. אמרנו, יש בירורים בעולם האצילות, בעולם הבריאה. היום במסיבות עולים לעולם האצילות, זה לא בעיה. יש כדור, אתה עולה ישר לעולם עשייה, עשב, לעולם הבריאה, תלוי. לכל אחד לפי מקומות. כבר מצאנו את כל השמות האלוקות שיש במסיבות טבע. טבע, טבע זה גימטריה אלוקים. הטבע זה גימטריה אלוקים. אם נוסיף לזה מסיבה, זה לשון של סובב, זה המקיפים. אז המקיפים של שם אלוקים מהירים במסיבות האלה. לכן אפשר לעלות להשגות מאוד גבוהות במסיבות האלה. בפרט בנפל. ככה מישהו אמר לי, שהמסיבות טבע הכי גדולות בעולם זה בנפל. אמרתי לו, זה ברור שזה בנפל. שם זה סוד הנפילות. נפל זה סוד הנפילות. אתם מעלים את הניצוצות מהנפילות הכי גדולות. עד למסיבות טבע אתם עולים למקיפים של שם אלוקים, ואחר כך אתם תחזרו בתשובה, אתם תהיו הצדיקים הכי גדולים. כל מי שבא ממסיבה בנפל צריך לדעת להתבטל אליו. זה הרב שלנו עכשיו. אז זה מתגלה בפורים. זה הבחינה הראשונה, הבחינה הראשונה של האור, שנקרא יסוד אבא, זה מתגלה בפורים, ולכן צריך לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, נכון שקצת התפללתי אליך, קצת דיברתי איתך, אבל זה היה קצת מרחוק. זה כמו אס-אמס כזה. עכשיו בפורים באתי לדבר איתך מקרוב. בוא ניפגש ביחד. לעשות פגישה עם הקדוש ברוך הוא. לדבר איתו מעומק הלב, לבקש ממנו שיתגלה האור הזה אצלנו בתוך הנשמה. שנלך עם זה כל השנה. לכן אנחנו מקבלים בפורים כוח עד לפורים הבא. זה בחינה אחת שבפורים. הנקודה השנייה שמתגלית בפורים, וזה ממש אפשר לראות את זה בחוש ובהתגליה, זה דבר נפלא מאוד הדבר הזה. אמן, הרי הזכרנו שאמן הוא, כל העניין שלו זה לקטרג ולהגיד לשון הרע לעם ישראל. ככה אומרת הגמרא במסכת מגילה, אמר רובה, אין לך בא לשון הרע לעם ישראל כמו אמן. זה קליפת המלך יודעת לקטרג עלינו. דיברנו קצת על הנקודה הזאת. הדבר הראשון שאמן בא ואומר לאחשוורוש לשון הרע לעם ישראל. מה הוא אומר? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. צריך לדעת, התחלת כל הכתרוג עלינו, התחלת כל הכתרוג על עם ישראל זה מפוזר ומפורד. אין ביניהם אחדות. תראה כמה מחלוקות, תראה כמה לשון הרע הם מדברים על אחד על השני. זה כל הכתרוג על עם ישראל זה בגלל הנקודה הזאת. אם היינו זוכים, לא להגיד שום דיבור על יהודי. לפני כמה שבועות ניגש אל היהודי, תלמיד חכם, לומד ספר, אולי בדיוק הוא למד ספר, החפץ חיים, הלכות לשון הרע, והוא התחיל להתפלפל איתי בהלכות, בהלכות לשון הרע. אז אמרתי לו, תשמע, אתה תלמיד חכם, אני לא יודע, אתה מתפלפל איתי הרבה. אז אמרתי לו, אבל אני חייב לדעת, אני רוצה שאתה תלמד איתי ביחד את כל ההלכות שמותר לדבר לשון הרע על יהודי. יש בערך כמה סעיפים, אם כולם מתקיימים ביחד, מותר להגיד לשון הרע. אז הוא התחיל להגיד לי את כל הזה, והרגשתי שאמרתי לו, תשמע, אני לא זוכר את כל מה שאתה אומר. זה כל כך עמוק, אני לא מצליח לזכור את זה. אז הוא אמר, אז איך תוכל לדבר לשון הרע על יהודי? אמרתי לו, אתה יודע מה? עכשיו ליבדת אותי, הלכה חשובה. בוא נסכים, לא מדברים לשון הרע על יהודי. זהו, לא מחפשים היתרים, לא מדברים לשון הרע על יהודי. זה ההלכה. ההלכה היא, מי שרוצה לדבר לשון הרע, שילמד בעיון החפץ חיים, ישנן בעל פה, ייגש למבחן ברבנות, בהלכות לשון הרע, יעבור בהצטיינות את המבחן, אז הוא יכול לדבר לשון הרע. אבל כיוון שאנחנו לא כאלה תלמידי חכמים, צריך לקבל על עצמנו פשוט לא לדבר לשון הרע. זה מה שאמן בא ואומר לאחשוורוש, מפוזר ומפורד, תראה כמה מחלוקות יש ביניהם, תראה איזה שנאת חינם יש ביניהם. זה מעורר את כל הכתרוגים. שמעתי, היה יהודי מאוד מאוד גדול, בצדיק, הוא נפטר לפני, סליחה, הוא לא נפטר. אני התבלבלתי עם מישהו אחר. יש יהודי, צדיק מאוד גדול, ברוך השם, עד 120, לאורך ימים ושנים הוא חי איתנו, שמו הרב שטרן, והוא גר בבני ברק. כך, אני מכיר אותו, הייתי סוף כמה פעמים בעבר, הייתי שכן שלו, הייתי סוף כמה פעמים, באמת צדיק מאוד גדול. לפני בערך 3 חודשים, הוא חלה מאוד, והוא עבר מוות קליני. והוא סיפר, הוא לא סיפר הרבה דברים. הוא חזר, הוא אמר, באתי לספר לכם רק דבר אחד. הוא אמר,
עליתי למעלה, הייתי בבית של מעלה. הוא אומר, וראיתי שעיקר ההקפדה והטענה כנגד עם ישראל, זה על המחלוקות שיש בתוך עם ישראל. אמר, אני באתי להגיד לכם, תדעו לכם, ככה הרב שטרן אמר, באתי להגיד לכם, אל תדברו על יהודי דברים לא טובים. לא צריך לדבר על יהודי שום דבר לא טוב. ואם אתה רואה מישהו שמתנהג לו בסדר, אז אל תדאג, יש פה מי שיקטרג עליו. אנחנו לא צריכים לקחת את התפקיד של הקטרוג. יש, ברוך השם, קליפת המלאק לא התבטלה עדיין מן העולם, יש את דש, יש את השורשים של דש, יש את האסלאם, יש מספיק קליפות בעולם שיקטרגו על יהודי. אנחנו נשאיר להם את העבודה הזאת. אז זה הכוח של המן. המן המלאק הוא מקטרג על עם ישראל. ברוך אתה אדוני. אבל כתוב דבר נפלא. אתה באת לקטרג על עם ישראל, נכון? אבל מה אתה מתחיל? מפוזר ומפורט בין העמים. אבל שימו לב איך הוא אמר את זה. ישנו עם אחד. קודם כל, המן דיבר על האחדות שיש בעם ישראל. הקדוש ברוך הוא שם את המילים האלה בפה שלו. אתה בא לקטרג על הפירוד, על לפני שאתה תקטרג על הפירוד, אתה בעצמך תעיד שבשורש הפנימי אין אחדות יותר גדולה בבריאה מאשר אחדות של נשמות ישראל. האמת של נשמות ישראל, האמת הפנימית של נשמות ישראל, שבאמת כל יהודי מוכן למסור את הנפש בשביל יהודי אחר. ואנחנו רואים את זה. במצבים מסוימים אנחנו רואים את זה. איך כל יהודי, ברגעי אמת, עם ישראל יהודי מוכן למות בשביל יהודי אחר. לפעמים רואים את זה במלחמות. רואים כאלה מעשים, אף אחד לא מבין. כמו שהיה ב... כולם מן הסתם יודעים את זה. באמת, בשורש הפנימי, האחדות הכי גדולה זה האחדות של נשמות ישראל. רק, למה זה המחלוקת והשנאה? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, בגלל קליפת המלאק שגורמת לנו את כל זה, לעתיד לבוא, את מי הקדוש ברוך הוא יתבע לדין על כל המחלוקות? את קליפת המלאק הוא יתבע לדין, לא אותנו. באמת, בפנימיות אנחנו, יש בינינו אהבה ואחדות אינסופית בין נשמות ישראל. לכן הצדיק, שזה מתגלה בתוכו, אומר לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא מוכל לעם ישראל, מכן אינה מספרך. כשאדם מגיע למקום הזה, שמתגלה בתוכו אהבת ישראל הזאת, בעצם זה מחיית המלאק. מחות תמחה את זכר המלאק, אחד הדרכים החזקות ביותר למחות את המלאק, זה לגלות את אהבת ישראל שיש בתוכנו. לכן משה רבנו אמר גם בלשון הזאת לקדוש ברוך הוא, מכן אינה מספרך אשר כתבת, מכן אינה. אני, על ידי שאני אומר לך, מכן נינה בשביל עם ישראל, על ידי זה אתה תמחה את קליפת המלאק מן העולם. כי כל הביטול של הרע בעולם זה על ידי הגילוי הזה. אומרים, כתוב בספרים הקדושים, שזה מתגלה בפורים. בפורים מתגלה אהבת ישראל. הרבה צדיקים, היו ממליצים שללכת לעשות משלוח מנות למישהו שמקפידים עליו. מדוע? שבשעה שנותנים משלוח מנות בפורים למישהו שמקפידים עליו, זה מבטל מחלוקות ושנאה מעם ישראל לתמיד. אמר לי אתמול, יהודי צדיק מאוד גדול, אמר לי אתמול, אומר, אני מעיד, כמה מחלוקות וכמה שנאה וכמה לשון הרע התבטלו בעם ישראל בזכות חג פורים. כי לפעמים שהוא הולך עם כעס והקפדות על מישהו אחר, פתאום מגיע פורים, פתאום הוא מרגיש, אני לא יודע, אני מוכל לו, אני לא כועס עליו. מדוע? כי האור של האחדות של נשמות ישראל זה מתגלה בפורים. דרך נוספת שאנחנו יכולים לראות את זה, איפה שיש שיקורים, כדאי ללכת לראות קצת שיקורים. מי שמאיזושהי סיבה לא שותה, אז לך תראה שיקורים בפורים. תשימו לב שיקורים מה הם עושים. זה לפעמים מעצבן, אבל צריך לראות את הנקודה הטובה. מה השיקורים עושים בפורים? תשימו לב, הולכים ברחוב או בבית, לא משנה, כל יהודי שהם רואים, ישר מתלפלים עליו, אני אוהב אותך, כזאת אהבה יש, אתה לא מכיר אותו, לא משנה, לא צריך להכיר אותו. אתה יהודי, השיקורים רק הולכים ומתלפלים אחד על השני מרוב האהבה. ומתחילים לפקוט מרוב האהבה. שימו לב, גויים, שוטים, מה הם עושים? גויים שוטים, זה ידוע, הם הולכים עם הסכינים כבר מוכנים. שוטים, כמה כוסות, ישר שולפים את הסכינים, הורגים אחד את השני. היינו, במגילה, ככה מתחילה המגילה. רק שתה ביום השביעי, בטוב לב המלך ביין, הורגים את ושתי. חייבים להרוג מישהו, זה חלק מהשתייה, להרוג. ו...
לפני הרבה שנים, לפני הרבה שנים הייתי באנגליה, אז הייתי שם, התארחתי אצל דוד שלי. אז הוא אמר לי, ביום שיש משחק כדורגל חשוב, אל תסתובב בשכונות. אמרתי לו, למה? הוא אמר, אני לא בעד הקבוצה שנגד. הוא אמר, זה לא משנה בעד מי אתה. אם במקרה הקבוצה של השכונות הזאת מפסידה, והוא רחום יחפר הרבה מה שהולך שם. הם ישר נכנסים לפאבים, גומרים כמה בקבוקי בירה, קודם כל לשכוח את ההפסד, אחר כך הולכים והורגים כמה אנשים, אחר כך נרגעים. זה עולה בדמים להפסיד שם אצל הגויים. רואים אצל עם ישראל, בשתייה של פורים, מתגלה בדיוק הנקודה ההפוכה. בדיוק הנקודה של האחדות ושל אהבת ישראל, זה בדיוק הפוך, הפוך מן הגויים. לכן, זה אור עצום ונורא שמתגלה בפורים, זה האור של הצדיק האמת. מן הסתם, כולנו גם יכולנו לראות את זה, יכולנו לראות את זה בראש השנה אצל רבנו, שזה גם בחינת פורים. ראש השנה אצל רבנו זה בחינת, הערת פורים יורדת לעולם. השנה היו 40,000 איש, כמו שיודעים, והתנאים לא התנאים הכי נוחים בעולם. תארו לכם אם זה היה עכשיו במקום אחר. נניח 40,000 יהודים היו נוסעים לראות משחק כדורגל באיזשהו מקום בתנאים של אוקראינה, בתנאים של אומן. תראה כמה מכות, כמה מחלוקות, כמה מריבות היו שם. זה פלא גדול. אנחנו כל שנה עוברים את הנס הזה ואנחנו לא שמים לב. זה שלא מרביצים, אין מלחמות של מכות באומן, זה נס, זה הנס בפני עצמו. ובדיוק הפוך קורה. בדיוק הפוך. ופתאום מרגישים כזה מין חיבור, אהבה, לא משנה, דחפת אותי, לא נורא, בסדר. דחפת אותי, זה תיקונים של רבנו, בסדר, זה סבלתי ממך, ביזית אותי, בסדר, זה תיקונים של רבנו. אז זה האור של הצדיק שמתגלה, זה נקרא האור של האחדות. האור של האחדות. ובחג פורים אנחנו צריכים להתפלל על זה שנזכה באמת לגלות את האהבה הזאת. החז"ל אומרים, בימי המלך אחאב היו עובדים עבודה זרה, היה הרבה מאוד עבודה זרה בעם ישראל, בתקופת המלך אחאב. ואומרים חז"ל, ואף על פי כן, לא בא אויב בשערי ארץ ישראל כל תקופת המלך אחאב. שואלים חז"ל, למה? היו כאלה עבירות, למה לא? ואומרים חז"ל, זה מדרש, זה דבר נורא. ואומרים חז"ל, המלך אחאב עבד את כל העבודה הזרה שהייתה בעולם. היה בעייתי, אבל דבר אחד היה, הוא הכניס חזק מאוד לעם ישראל, לא מדברים לשון הרע. עם ישראל לא מדבר לשון הרע. לא נכנסים לתוך מחלוקות ושנאה, ברגע שאנחנו לא נכנסים למחלוקות ושנאה, אומרים חז"ל, אויבים לא יכולים לבוא לארץ ישראל. לא יעזור להם שום דבר. יזרקו פצצות אטום, הם יעשו סיבוב. יש להם שם כזה כיכר, יעשו סיבוב, יחזרו בחזרה. אי אפשר להזיק לעם ישראל ברגע שאנחנו שומרים על הנקודה הזאת, ומתחזקים בנקודה הזאת. אז זה צריך לבקש את זה, ולבקש גם על עם ישראל. גם מי שכן מדבר לשון הרע, הם לא יודעים. הם לא יודעים את זה. זאת השם, ייסו לאומן, יקבלו את האור של הצדיק, יבינו שאסור לדבר לשון הרע. לא, הפוך, להסתכל בעין טובה. על כל אדם צריך להסתכל בעין טובה, לדון אותו לכף זכות. אז זה הערת הצדיק שמתגלית בפורים. אנחנו צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא שיעיר את זה לנו ולכל עם ישראל. לכל עם ישראל שיעיר את זה. שלא יודעים מה מדברים, מסכנים. אז זה הנקודה של פורים. והדבר השלישי זה, רבנו אומר, יש תורה בלקוטי מורן, תורה ד', אז רבנו מתחיל את התורה הזאת, הוא אומר, וכשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. מה הכוונה? מה רבנו מתכוון? הדברים עמוקים, מה שרבנו אומר פה זה דברים מאוד עמוקים. רבנו אומר, היום אנחנו רואים, נסתכל על מה שקורה לכל אחד מאיתנו, מה שקרה, מה שעברנו, אז אנחנו יכולים להגיד, יש דברים טובים שקרו לנו, אבל יש גם דברים לא טובים. מקבלים באהבה, אבל זה דברים לא טובים. בסדר, אנחנו מתחזקים באמונה, מקבלים את זה באהבה, אבל זה דברים לא טובים. רבנו אומר, יש השגה, היא נקראת עולם הבא. עולם הבא, רבנו הארי הקדוש מסביר, שעולם הבא זה לא עולם שיהיה לעתיד לבוא, עולם רוחני. עולם הבא זה מדרגה רוחנית, זה נקרא בינה הילאה. והשגה, לכן רבנו הארי הקדוש אומר שאדם יכול להיות בעולם הבא בעולם הזה, כי זה מדרגה רוחנית, זה השגה רוחנית. אז אומר, זה כתוב, זה אומר רבנו הארי הקדוש. אז אומר רבנו שאדם ישיג את ההשגה של העולם הבא, שזה נקרא סוד הבינה העילאה, המדרגה הזאת,
אז הוא אומר, מה ישיג האדם? אז נשיג, לעתיד לבוא אנחנו נשיג, איך שכל תנועה וכל מעבר וכל מציאות ומצב שעברנו, אפילו הקטן שבקטנים, אפילו קטן שכחות השערה, עד כמה זה היה אך ורק לטובתנו הנצחית. שכל מה שעברנו, כולל הצער והאיסורים והעבירות, והכל הכל, הכל בכל מכל, הכל היה אך ורק לטובתנו הנצחית. ולא היה שום דבר רע מעולם. אפילו, הוא באמת עומק החידוש, זה שאיסורים זה לטובתנו, זה אנחנו יכולים להבין. שאנחנו מבינים, האיסורים זה לטובת האדם, הם יכולים לבנות את האדם, לזכך אותו. אבל באמת, באמת לעתיד לבוא, יתגלה שגם ההבנות שלנו היו לטובה. גם אנחנו נבנים, נבננו, גם מההבנות שלנו, אפילו מהעבירות, האדם יהודי נבנה. כמובן שאין הכוונה ללכת לעשות העבירות כדי להיבנות מזה. זה לא, זה לא מומלץ. אבל מה שכבר היה, מה שכבר היה, מה שכבר היה, צריך לדעת, לעתיד לבוא, יתברר לנו שגם זה היה לטובה. למה? זה סוד. זה סוד של בירור הניצוצות שיש בתוך הקליפות וכן הלאה. ואנחנו נראה שאדרבה, שאדרבה, דווקא מתוך הירידות הרוחניות שלנו, נזכה לכל העליות הרוחניות שלנו. אז זה נקרא, כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה עם אין עולם הבא. זה באמת השגה גדולה, זה אור גדול מאוד לקבל, שאדם מבין, באמת, באמת הכל זה רק טוב. כל מה שהיה זה רק לטובה. אבל כשאדם משיג את זה, הוא לא יכול להיות בעצבות. כי לפעמים הפסיכולוגים אומרים, למה האדם עצוב? קראו לו כל מיני מאורעות בעבר שהשאירו את רישומם. אבל ברגע שמתברר, האור הזה, הדעת הזאת, שבאמת הכל לטובה, אז הסיבות שהייתי עצוב עד היום, מהם עצמם אני שמח. וזה עצמו מתהפך להיות שמחה מאוד גדולה. זה הרפואה של האדם, זה רפואת הנפש של האדם הכי גדולה. זה הנקודה השלישית שמתגלית בפורים. הנקודה השלישית שמתגלית בפורים, שאיך כל המאורעות שעברו עלינו, מעולם הכל זה לטובה. ואנחנו לא מבינים כלום, אנחנו באמת לא יודעים כלום. כי כל העולם הזה זה מסך, זה מסך. אנחנו מבינים, אנחנו רואים רק את העולם הזה, אבל אנחנו לא מבינים. העולם הזה זה בסך, זה לא בסך הכל, כי יש לו חשיבות מאוד גדולה, כי הוא פה, פה זה עולם העבודה, פה זה הכל נבנה. אבל באמת, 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 העיקר זה העולם הבא. שם העיקר המציאות של האדם, שם העיקר החיים של האדם. זה העולם הבא. פה זה מעבר, זה דרך מעבר. הבנו פעם, אחד החסידים של רבנו היה מאוד קרוב לרבנו, זה היה בחיי רבנו. אחרי זה הוא התעשר והיה לו הרבה עסקים, אז לא היה לו זמן לבוא לרבנו. אז הוא לא בא לרבנו. היום אחד, הרבן הסתכל דרך החלון, זה היה בברסלב, הסתכל דרך החלון ובדיוק אותו יהודי עבר שם על יד החלון. אז רבנו קרא לו, טוב, עכשיו כבר לא היה לו נעים, הצדיק קורא לו, הוא לא יכול להגיד לו לא אבו. אז הוא נכנס אליו. אז רבנו קרא לו, ולקח את אותו יהודי לחלון. אמר לו, בוא תסתכל. הלכו לחלון, הסתכלו. רבנו אמר לו, מה אתה רואה? היה שם השוק של ברסלב, היה ליד הבית של רבנו. אז אותו יהודי אמר לו, אני רואה פה סוסים, חמורים, אני רואה פה דוכנים, פירות, אנשים שמוכרים את זה. אמר לו, רבנו, אתה יודע, בוא נגלה לך סוד. עוד 60 שנה יהיו פה אנשים אחרים, חמורים אחרים, סוסים אחרים. מה אתה חושב שכמה שנים אנחנו חתמנו קבע בעולם הזה? תזכור שעוד מעט כל הרדיפה שאתה רודף עכשיו אחרי העולם הזה, תזכור שעוד מעט זהו. לכל היותר, אדם בעזרת השם יגיע ל-120. אבל הכל חולף, הכל עובר. אז זה שזוכרים את הנקודה הזאת, זה הנקודה שאדם רואה שבאמת כל מה שעובר עלינו זה רק לבנייה. זה רק להכין אותנו באמת לעולם האמיתי, למקום האמיתי שלנו. זה לא המקום האמיתי שלנו, פה זה עובדים. עובדים כדי להכין היכלות, להכין את עצמנו לקראת המקום האמיתי שלנו. אז כל הבחינות האלה, כל זה מתגלה בפורים. כל זה האור שמתגלה בפורים, ולקבל את זה, כמובן כל המצוות של פורים, קריאת המגילה, משלוח מנות, צריך להשתדל מאוד במשלוח מנות. יש כאלה שאנשים אומרים, מה, כמה מנות אני אשלח? לא, לא, תשלחו מנות. למה? אומרים המקובלים, תדע לך, אתה שלחת עכשיו שתי מנות אוכל לחבר שלך. אבל בפורים, בתוך המנות האלה, אור הנשמה שלך עכשיו מאיר, ואתה שלחת לחבר שלך את האור הנשמה שלך. והוא מחזיר לך. וככה מקבלים דן מדן. בגלל שהאחדות מתגלית, אז אנחנו ממשיכים אחד לשני את אור הנשמה. ממשיכים אחד לשני.
אומר אחד מגדולי המקובלים, הרמת ואלי, היה תלמיד חבר של הרמח"ל, כשם שאנחנו מקיימים משלוח מנות פה בעולם הזה, ככה צדיקים בגן עדן מקיימים משלוח מנות בפורים. הם נותנים הערה מנשמותיהם אחד לשני בפורים. אז זה המצוות של פורים, ובפרט צריך לזכור, כל הפושט יד נותנים לו. בפורים כל הפושט יד נותנים לו. מה הכוונה כל הפושט יד? והיא ידיו אמונה עד בו השמש. רבנו אומר, ידיים זה בחינת אמונה, בחינת תפילה. בפורים צריך להתחזק בתפילה. להתחזק בתפילה, לבקש מהשם, השם תציל אותנו, תעזור לנו, תהיה איתנו, תגלה לנו את כל הבחינות שדיברנו, את האבא שלנו, יש בינינו אהבה נצחית, תגלה לי את האהבה של, של, שלנו, של אהבת ישראל, את איך הכל לטובה, לבקש את כל זה בתפילה, בהתבודדות של פורים, אז האור הזה יורד. כי זה נקרא האור של יסוד אבא. האור של יסוד אבא זה לגלות שהקדוש ברוך הוא אבא שלנו. זו ההערה הגדולה של פורים שכולנו יכולים לקבל. וגם עוד כוונה אחת לקבל, כוונה על פי הסוד, להרים את הידיים ככה, בצורה כזאת, והראש למעלה, לבקש מהקדוש ברוך הוא שיחדש אותנו לגמרי. למה דווקא כך? אז לפני כמה ימים יצא לי להיות אצל רופא, רופא שהוא מומחה בלידות, אחד הגדולים בארץ. באמת יהודי יקר מאוד, רופא גדול מאוד. ומכיוון שיש לו, יש לו מסירות נפש מאוד ליולדות ולמשפחות, באמת משהו מיוחד, אז שולחים לו הרבה תמונות. המשפחות שילדו, שולחים לו תמונות של התינוקות. הוא גם מבקש, הוא מבקש מכל יולדת, תשלחי לי תמונה של, של התינוק. אני רוצה לראות עוד כמה חודשים את מי הבאתי לעולם. אז אחד התמונות, הייתי אצלו בחדר, אז אחד התמונות, ראיתי תינוק שנולד לפני שתי דקות. שתי דקות. עכשיו הוא בא לעולם, עכשיו צילמו אותו. ראיתי דבר מאוד מפתיע. מה ראיתי? התינוק ככה, הפנים למעלה, ידיים ככה. אמרתי לו, תגיד, צעדתי את הרופא, תגיד, מה, עכשיו הוא מתפלל? הוא אומר, בטח. הוא בא לעולם הזה, הוא רואה לאן הוא הגיע. הוא מבין עכשיו לאן הוא הגיע. ישר הוא צועק לשם. הוא אומר, אתה חושב שתינוק בוכה בגלל שמשהו מפריע לו? לא, העולם הזה מפריע לו. עכשיו הוא מבין לאן הוא הגיע. הוא מבין לאיזה בעיה הוא נכנס. ישר הוא בוכה. שאלתי אותו, אמרתי לו, תגיד, כל התינוקות נולדים ככה? הוא אומר לי, כל התינוקות נולדים ככה. ובפשטות, הוא יהודי מבוגר, הוא בן 60 פלוס, נראה לי שוודאי שעבר כבר את האלף לידות. אחד המומחים הכי גדולים בלידות. עבר בוודאי כבר את האלף לידות. הוא אמר לי, כל התינוקות ככה נולדים. אז אמרתי, חשבתי לעצמי באותו רגע, צריך ככה ללמוד להתבודד מהתינוק. זה שרבנו אמר, הקפצן העיוור, שנלמד את זה בעזרת השם, אז אמר הקפצן העיוור, אני זקן שאין זקן כמוני. ואני תינוק ועוד לא נולדתי כלל. ידע להכליל, לכלול בתוכו את כל הבחינות האלה. להיות הזקן הכי גדול בעולם ולהיות התינוק. אז כשנזכרתי בסיפור, הייתי את התמונה, נזכרתי בסיפור, הבנתי שפה מלמדים אותנו עכשיו דרך בתפילה ובהתבודדות. להרים את הידיים ואת הראש למעלה ולצוק לשם, תתאר את העולם, תנקה, תקדש את העולם, תגלה את המלכות שלך בעולם. אז זה העניין של, זה העניין של פורים. עכשיו נגיד, כמה שנספיק, נגיד עוד, יש איזו שאלה שהבן איש חי שואל אותה, שאלה קושייה גדולה. אבל זה קצת צריך קצת להחזיק ראש. קצת, לא הרבה, אבל קצת צריך להחזיק ראש. הבן איש חי, כידוע, היה צדיק ותלמיד חכם עצום, שואל שאלה קשה, לכאורה שאלה קשה. אומר הבן איש חי, בוא נעקוב אחרי התאריכים של המאורעות במגילה. במגילה. אז למעשה זה כתוב במגילה, ויותר מדויק זה בגמרא במסכת מגילה. מתי המן בא לאחשוורוש ואמר לאחשוורוש, אחשוורוש בוא נגזור גזרות להשמיד להרוג ולאבד כל יהודי. כתוב במגילה. ואז אחשוורוש הסכים, נתן לו את הטבעת, אמר לו תשלח אגרות לקיים את דבריך, להשמיד להרוג ולאבד כל יהודי. מתי זה היה? ומה התאריך שזה היה? זה כתוב במגילה למעשה, ביוד ג' בניסן. זאת אומרת, י' ג' בניסן, זה יום אחד לפני ערב פסח. לילה אחרי זה, זה ליל הסדר, י' ג' בניסן. הוא שלח את האגרות, וכתוב, והעיר שושן נבוכה. העיר שושן נבוכה. היה מבוכה גדולה מאוד, פחד נורא ועצום נפל על עם ישראל. כי זה היה גזרה כזאת, שהם לא יכולים לעשות שום דבר בטבע לבטל אותה.
שלזה נודע למרדכי, ברוח הקודש זה נודע למרדכי, ואז מרדכי שלח שליח לאסתר, ואמר לה, אסתר, יש גזרה נוראית, צאי לבטל אותה, לכי לאחשוורוש לבטל את הגזרה. ואז אסתר בהתחלה אמרה לו, אבל אני לא נקראתי למלך, זה 30 יום, אמר לה, אם את לא תלכי, את ובית אביך תאבדו. והגמרא אומרת שהוא אמר לה, תשמעי, את מוסרת את הנפש. אין פה משחקים, את מוסרת את הנפש, עם ישראל בסכנה. ואז אסתר החזירה תשובה למרדכי, היא אמרה לו, אם כך, לך כנוס את כל היהודים, וצומו עליי 3 ימים, וגם אני ונערותיי נצום כן. אבל יעבור מרדכי ויעז כדבר אסתר. ומרדכי קיבל את זה, קיבל את זה. כל השיחה הזאת היא בין מרדכי ואסתר, מתי זה היה? מה היה התאריך? יום אחד אחרי שהאגרות יצאו. זה היה ביוד ד' בניסן. זאת אומרת, יוד ד' בניסן, היום בערב, ליל הסדר. בליל ט' בניסן, זה ליל הסדר. זאת אומרת, זה היה כמה שעות לפני ליל הסדר. זה מה שכתוב, ויעבור מרדכי. אומרת הגמרא, מה זה ויעבור מרדכי? מלמד שעשה עבירה. מה העבירה שעשה מרדכי? מרדכי והסנהדרין, החכמים שהיו באותה תקופה בשושן הבירה, גזרו גזרה, 3 ימים לצום. מה זאת אומרת 3 ימים לצום? מבטלים את ליל הסדר. באותו שנה לא היה ליל הסדר בשושן. 18,000 איש ו-18,500 איש לא עשו ליל הסדר באותו שנה בשושן. זה כל זה היה ביוד דלת בניסן. אסתר, מתי היא הלכה לאחשוורוש? אסתר הלכה לאחשוורוש, זה היה יום אחד אחרי זה, בתת וב בניסן. זאת אומרת יום טוב. יום טוב הראשון של פסח, הלכה אסתר. היא הלכה לאחשוורוש, ואז היא אמרה לאחשוורוש, יבוא המלך והמן למשתה אשר אעשה היום. באותו יום, בתת וב בניסן, אחשוורוש והמן באו למשתה של אסתר. שאל אותה אחשוורוש במשתה, אסתר, מה את רוצה? אמרה לו אסתר, יבוא המלך והמן גם מחר למשתה אשר אעשה, ואני אגיד לכם מה אני רוצה. לא היום. תמתינו בסבלנות עוד יום אחד, אמרה לה. זה כל זה, תת וב בניסן. כתוב, המן יצא, שמח וטוב לב, לא הזמין אל המשתה, רק את המלך ואותי, אני הכי חשוב, אני המלך והמלכה הכי חשובים בממלכה, וכן הלאה. ואז הוא יוצא, ומה הוא רואה? את מרדכי לא קם ולא זע, מרדכי מתגרה בו. הוא אומר לו, המן, אל תשכח שאתה עבד שלי, עבד כי ימלוך, אל תשכח שאתה עבד שלי, הוא מתגרה בו. וימלא המן חמה, הוא מקבל עצבים, המלכי מקבל עצבים, ישר בא לאשתו, לזרש אשתו, לחברים שלו, אוהביו, מה אני עושה עם המרדכי הזה? מה הוא מעצבן אותי? אמרו לו, עץ 50 אמה ותלה אותו. עכשיו לך תעשה עץ 50 אמה ותתלה את מרדכי. הלך אמן, עבד קשה, תפס עץ, זה עץ, אתם יודעים מה זה 50 אמה? איפה יש כזה עץ 50 אמה? 50 אמה זה 25 מטר, זה בניין של 8 קומות. אתם מכירים עץ אחד שהוא 8, שהגובה שלו זה 25 מטר? אומר המדרש, היה בפרס עצים מבית המקדש, שנבוכדנצר החריב את בית המקדש, הוא הביא עצים מבית המקדש, הוא לקח עץ מבית המקדש, הוא רצה לתלות את מרדכי על עץ מבית המקדש. עבד קשה, עמד, הכניס את העץ באדמה, אחרי באמצע הלילה, חצות לילה, זה עת רצון עכשיו, עכשיו מתחיל עת רצון, אמר עכשיו עת רצון, אני הולך לאחשוורוש, אני אומר לאחשוורוש, אחשוורוש תתלה את מרדכי. הוא הלך לאחשוורוש, מה כתוב? כתוב בלילה הוא נדדה שנת המלך. זה כל הסוד של הישועה והגאולה של עם ישראל. בלילה הוא נדדה שנת המלך. הכל עכשיו התחיל להתהפך. תראה, נבין גם למה. הכל התהפך, אחשוורוש מיד אומר לאמן. אומר לאמן, כן, מה, אמן, מה אתה רוצה? הוא לא מספיק להגיד לו, אומר לו אחשוורוש, רגע, יש לי שאלה אליך. מה לעשות לאיש אשר המלך חפץ ביקרו? אמן חושב שהוא מדבר עליו, מיד אומר לו, קח את מרדכי, תרכיב אותו על הסוס, תן לו את כל הכבוד הזה. כמה שעות אחרי זה, בית זין בניסן כבר תלו את המן. הכל כבר נעשה. מסביר רבנו הארי הקדוש סוד מאוד גדול בדבר הזה. הוא אומר, מה שכתוב בפסוק, בלילה הוא נדדה שנת המלך, הכל התהפך לטובה בעם ישראל. הכל זה בעולם האצילות.
יש עולם רוחני, הכל נקבע ממנו, הכל יורד ממנו, זה עולם האצילות. היה, זה נקרא שינה, היה דורמיתה, היה הסתלקות ההשגחה על עם ישראל בעולם האצילות. ובלילה הזה, בליל תת זין בניסן, עכשיו בליל תת זין בניסן, הכל התהפך לטובה. שם בעולם האצילות, המלך התעורר משנתו. מסביר רבנו אריה הקדוש, כל השפע של השמירה, של הרחמים, של החסדים על עם ישראל, מתגלה בעולם האצילות. אומר רבנו אריה הקדוש, בשעה שבעולם האצילות מתגלה הרחמים והחסדים, מיד כל המאורעות של העולם הזה הכל מתהפכים לטובה. מתחילים להיות ניסים ועוד ניסים ועוד ניסים. פתאום אנחנו רואים בעולם הזה, לפעמים זה גם קורה באופן פרטי, לא רק באופן כללי. לפעמים זה בכלל, לפעמים זה בפרט. אדם לא מבין, פתאום יורד עליו כזה סייעתא דשמיא והכל הכל הולך לטובה. אדם לא מבין מאיפה כל האור הזה ירד. בלילה עונד עדה שתת המלך. למעלה בעולם האצילות מתהפך לטובה, ואז היה התהפכות כללית על כלל ישראל, מיד הכל הכל מתהפך לטובה. ואז התגלה כל האור והנס של פורים. ביום הזה התגלה כל האור והנס של פורים, וזה כתוב, זה מה שכתוב במגילה, ויצא מרדכי מלפני המלך בלבוש מלכות ועטרת זהב. אומר רבנו אריה הקדוש, מה זה, מי זה מרדכי? זה האור הזה, האור של פורים, שנקרא יסוד אבא, יצא והתגלה מלפני המלך, מלפני המלכות העליונה, עיר בכל העולמות עד העולם שלנו. זה נס פורים. כך אומר המסביר רבנו אריה הקדוש. שנס פורים זה ויצא מרדכי, נדדה שנת המלך, והאור של מרדכי, האור של הרחמים, החסדים, הניסים לעם ישראל, ירד והתגלה בכל העולמות עד העולם שלנו. כל זה כתוב אצל רבנו אריה הקדוש. אומר הבן איש חי, אבל אני לא מבין דבר אחד. הרי כל חג וחג, אנחנו חוגגים אותו לפי השורש והנס שהיה בהיסטוריה. בפסח יצאנו ממצרים, לכן אנחנו עושים פסח. שבועות קיבלנו את התורה, לכן יש לנו שבועות. בראש השנה נברא אדם הראשון בחטא, יש ראש השנה. יום כיפורים, יצחק עשה את המזבח, אברהם עשה את המצבח להגות את יצחק, לכן יש לנו את יום כיפור, מחילת אבונות. בסוכות חזרו ענני הכבוד, בחנוכה חשמונאים ניצחו. אומר הבן איש חי, אבל זה אני לא מבין. אם כל הנס וההתגלות של פורים הייתה בתת זין בניסן, אז למה אנחנו לא עושים פורים בתת זין בניסן? כי זה הסדר, זה הסדר והחוקיות של החגים. וזה זה, זה חוק קבוע, אז אי אפשר לשנות את זה. לכן זו שאלה ששואל הבן איש חי בספר רב פעלים, בסוד ישרים. אומר, אז אני לא מבין איך אנחנו עושים פורים באדר אם כל הניסים היו בתת זין בניסן. ואל תגיד שירחיקו את פורים בגלל שזה עכשיו פסח, לא עושים פורים בפסח. זה לא תשובה, אומר הבן איש חי. זה לא תשובה. אומר הבן איש חי, אומר דבר, אומר חידוש גדול, אומר הבן איש חי. אומר הבן איש חי, נכון, האור של פורים התגלה בתת זין בניסן, אבל מיד אחרי זה הסתלק ל-11 חודש. הסתלק ל-11 חודש. מתי הוא חזר לעיר עוד פעם? בשעה שנגזרה גזרה, בהתחלה של השבית היהודים, ואחר כך אחשוורוש התהפך ואמר למרדכי ואסתר, תעשו מה שאתם רוצים באויבים שלכם, י' ג' באדר, עשו מלחמה כנגד כל האויבים, הרגו 75,000 איש, היהודים הרגו בהם, ונהפוכו אשר ישלטו היהודים מהם הבסוניהם. כל זה היה ביוד ג' באדר, ביוד ד' באדר, ותת ו' באדר נחו. אומר הבן איש חי, ביוד ד' באדר, חזר כל האור הזה להעיר שוב פעם. האור הזה חזר עוד פעם להעיר, ולכן אנחנו עושים את פורים על שם חזרת האור. על שם, לא בתת ז' בניסן, על שם חזרת האור ביוד ד' באדר, ותת ו' באדר, במוקפים אנחנו עושים את פורים. זה עד כאן דברי הבן איש חי. עכשיו אנחנו מבינים, בסדר, אז האור יהיה פעמיים, לכן אנחנו עושים את זה, יותר נוח לעשות את זה בחודש אדר, לא לעשות פורים בפסח. אי אפשר לעשות פורים בפסח. רק מי שנוהג לעשות, להדליק נרות לצדיקים, לעשות הילולה לצדיקים, אז צריך לזכור שבתת זין וניסן זה הילולה של המן. יש כאלה שמקפידים לעשות הילולה לעמד בתת זין וניסן, אז לא לשכוח. ביום הראשון של חול המועד פסח, יום ראשון של ספירת העומר, זה היום קצת של אבן. אז יש כאלה שנוהגים בזה, באיראן עושים חגיגות, בתת זין בניסן. דרך אגב, היום אתם יודעים איך נקרא שושן? זה עיר שקיימת היום. יודעים את המיקום המדויק שלה. אתם יודעים למה? כי הקבר של מרדכי ואסתר שם. לפי קברי מרדכי ואסתר, יודעים, זה נקרא, עיר שנקראת המדן.
אז השנה הזאת יש קבוצה של תלמידי חכמים שנוסעים לאיראן ובפורים יעשו את הפורים ברמדאן. אז זה התירוץ של הבן איש חי. אבל צריך לדעת שבאמת יש בתוך הדברים האלה, מסתתרים בתוך זה דברים מאוד מאוד עמוקים, יש בזה סודות מאוד גדולים, שפורים זה עיר פעם אחד בפסח, זה הסתלק ונעלם וחזר לעיר בחודש אדר. נגיד את זה רק בקצרה, ובעזרת השם, כדי להסביר את זה יותר בעריכות, זה חייבים לשתות יין. בלי שתיית יין אי אפשר להסביר את זה בעריכות. אז מי שרוצה ביום שישי בבוקר יבוא, אז בעזרת השם, אם ירשו, ייתנו, זה גם תלוי בסוג היין. אז נוכל להסביר קצת יותר בעריכות. אבל באמת יש פה את הסוד של הגאולה. הגמרא אומרת, למה היה הנס של פורים בחודש אדר? שקדוש ברוך הוא, הרי הקדוש ברוך הוא קבע שנס פורים יהיה באדר, כי זה הגורל. שהמן הטיל גורל להשמיד את היהודים, הקדוש ברוך הוא כבר תכנן את התוכניות שלו. אמר, אתה חושב ככה, רבות מחשבות בלב איש, אבל אני כבר מתכנן את הישועה והגאולה של עם ישראל, זה יהיה באדר. אומרת הגמרא, מסמיכים גאולה לגאולה. חודש ניסן זה החודש של הגאולה של עם ישראל. אומרת הגמרא, גם חודש ניסן זה חודש של גאולה. יש לנו שני חודשים של גאולה, אדר וניסן. שתי חודשים, למה צריך שתי חודשים? מה הבעיה? מה הקדוש ברוך הוא צריך? שתי חודשים. אבל באמת, בעומק הדבר, יש שתי מדרגות בגאולה. בגאולה יש שתי מדרגות, אחד זה נקרא הגאולה השלמה, אחד זה נקרא הגאולה הכמעט שלמה. הגאולה השלמה זה כנגד משיח בן דוד, שהוא כבר יתקן ויגלה את כל המלכות של השם, את כל האמת, את כל הקדושה בעולם. אבל יש מדרגה שנקראת משיח בן יוסף, והמדרגה של הגאולה של משיח בן יוסף היא כמעט שלמה, אבל עדיין לא שלמה. אמר, כתוב בספרים הקדושים, חודש ניסן זה החודש של משיח בן דוד. איך אנחנו יודעים? לכל חודש יש שבט. יש שבט. השבט, מה, איזה שבט שייך לחודש ניסן? אומר הזוהר הקדוש, שבט יהודה. שבט יהודה, כידוע, זה משיח בן דוד, זה משבט יהודה. לכן, בחודש ניסן, זה העניין של משיח בן דוד, זה הגאולה השלמה. בחודש אדר, איזה שבט זה בחודש אדר? שבט יוסף. לכן, ליוסף היו שתי בנים, מנשה ואפרים, לכן זה לפעמים מתחלק לאדר א' ואדר ב', מנשה ואפרים. אבל בשנים רגילות זה כנגד יוסף, זה רק כנגד יוסף, חודש אדר. אז כל העניין של אדר זה הגאולה במדרגת משיח בן יוסף. זה גאולה גדולה, זה אור גדול מאוד, אבל עדיין לא גאולה שלמה. לכן, גאולת פורים היה באמת בשני שלבים. כל האור של פורים ירד בשני שלבים. מה שהתגלה בתת זין בניסן, זה היה האור של פורים, אבל במדרגה של הגאולה השלמה. מדוע זה היה צריך להתגלות בפעם הראשונה במדרגה של הגאולה השלמה? מכיוון שבתת זין בניסן, אז נלחמו כנגד שורש הקליפה. אז ביטלו את קליפת המלאק, את המן המלאק. תלו רק את המן. את מי שתלו בחודש ניסן, זה היה רק את המן. כל הבנים שלו, האויבים שלו, האויבים של עם ישראל, הכל נשארו. הכל נשארו, עדיין לא נגעו בהם. מדוע? מכיוון שהם החיילים, הם הענפים. זה נקרא החלק הנמוך יותר של הקליפה, של קליפת המלאק. אבל השורש שלה היה צריך לבטל אותו, קודם כל היה צריך לבטל את השורש של הקליפה. כדי לבטל את השורש של קליפת המלאק, חייבים את הבחינה, את ההערה ואת הגאולה מבחינת שהתגלה האור של משיח בן דוד. לכן מה שהתגלה בניסן היה אורו של משיח בן דוד, ואז בכוח ההערה הזאת יכלו לתלות את המן. כי היה קליפה מאוד גדולה, היה תאומה מאוד גדולה. אבל אחרי זה הקדוש ברוך הוא אמר, זהו, את השורש ביטלנו, עדיין לא הגיע הזמן שהאור הזה יתגלה, הוא יסתלק ונעלם. עד חודש אדר, ואז חזר עוד פעם לעיר, אבל הפעם במדרגה של משיח בן יוסף. לכן היום עדיין לא זכינו לעשות פורים במדרגת משיח בן דוד. כל מה שאנחנו עושים את הפורים זה רק במדרגת משיח בן יוסף. זה היה, בעומק הדבר, זה היה השיחה בין אסתר למרדכי. כדי לגלות משיח בן יוסף, כתוב בספרים הקדושים, איך מגלים את הערת משיח בן יוסף? כל המצוות והמעשים הטובים שנעשה, הצדיקים הכי גדולים יכולים לגלות את משיח בן יוסף, את הערת משיח בן יוסף. איך מתגלית הערת משיח בן דוד? רק כשעם ישראל חס ושלום יורד לעבירות,
ומתוך העבירות הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה המלך ואין עוד מלבדך, דווקא מתוך המקומות האלה, דווקא מתוך המקומות האלה, שאדם יהודי צועק לקדוש ברוך הוא, אני ממליך אותך, גם שאני יורד למקומות לא טובים אני ממליך אותך, אם אדם הולך עם נקודת אמת פנימית בדבר הזה, על ידי זה מתגלה תארת משיח בן דוד. וזה מה שאסתר אמרה למרדכי, אמרה לו, אתה שולח אותי עכשיו ללכת אל תוך הטומאה, לתוך הטומאה אתה שולח אותי לגלות הנבינה שאתה רוצה ישועה של משיח בן דוד. זה מה שאמר לו, איך אבוא למלך אשר לא כדת? היא אמרה, אסתר פחדה, היא אמרה לו, עוד לא הגיע הזמן לגילוי כזה אור גדול. אמר לה מרדכי, אם לא תלכי, את ובית אביך תאבדו. כי הצדיק האמת יודע מתי צריך לגלות את הבחינה הזאת. אז זה מה שהיא אמרה לו, איך אבוא אל המלך אשר לא כדת? אתה שולח אותי לעשות כאלה בירורים. מה זה הבירורים האלה? הם של משיח בן דוד. איפה זה כתוב? המילה כדת, מה זה מכדת? גימטריה של המילה כדת, 424, שווה בדיוק משיח בן דוד. אסתר אמרה למרדכי, איך אלך למלך אשר לא כדת? עוד לא הגיע הזמן כדת. עוד לא הגיע הזמן לגלות את משיח בן דוד. בוא תחכה לדור האחרון, לדור האחרון. ילכו למסיבות טבע, הם יגלו את משיח בן דוד. אמר לה מרדכי, אסתר, את לא מבינה. את השורש שלך זה מהנשמות של הדור האחרון. כתוב. ועכשיו, עת צרה לעם ישראל, את חייבת לעשות העבודה הזאת. היא אמרה, אם כך, כאשר עבדתי, עבדתי. לא משנה, אני הולכת, אני מתאבדת בשביל עם ישראל, אמרה אסתר. אז זה היא גילתה, בזכות אסתר היא גילתה את תארת משיח בן דוד בניסן. ואז ביטלו את קליפת המלך. אחר כך זה הסתלק ל-11 חודש, וחזר לעיר במדרגה של משיח בן יוסף בחודש אדר. לכן, בפורים, אומר רבנו אריה הקדוש, שהמצוות של פורים הולכים ומגלים עד מדרגה אחרי מדרגה את אור פורים. זה מתחיל בתפילה, נלך לפי היום. יש גם בלילה, נלך לפי היום. בתפילת שחרית מתחילים לגלות את האור של פורים, בקריאת המגילה מגילים את האור של מרדכי, יסוד אבא שמאיר, אחר כך מתנות לאביונים ומשלוח מנות מקיימים את האור הזה, אחר כך עושים סעודה. בסעודה בא משיח בן יוסף. הערת משיח בן יוסף יש בסעודה. אחרי אדם מרגיש בסעודה, מעין עולם הבא. כל זה מעין עולם הבא בסעודה. אבל יש רק הערת משיח בן יוסף. לזכות להערת משיח בן דוד אי אפשר עכשיו. אי אפשר, זה מדרגה יותר מידי גבוהה. אומר רבנו אריה הקדוש, כשאדם שותה ונזרק ממנו השכל לגמרי, אז הוא מקבל את הערת משיח בן דוד. וזה מה שכתוב, והשתייה, כתוב במגילה, והשתייה כדת. אין אונס. כי כן ניסד על מלך, על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. זה הסוד של השתייה של פורים. השתייה, כדת, מה זה השתייה? בזמן השתייה התקיים כדת, גימטריה משיח בן דוד. לקבל את הערת משיח בן דוד. ואז מה התגלה? אין אונס. מה זה אין אונס? התגלה סוד עין. עין באלף, ידוע בספרים הקדושים, זה סוד הכתר. סוד הכתר שהוא עכשיו הוא עין, הוא נעלם איתנו. אז התגלה, ומה התגלה? שזה ירד לעולם, שנשתה והתגלה, אומר רבנו ארי, אז יתגלה שכל עבירות ישראל זה אונס. צריך לשתות, בפורים, כל אחד רק מי שיכול, לא צריך לקפות, אבל מי שיכול, אז שיזכור, לפני כל כוס וכוס, להגיד, הרי אני מקשר את עצמי, עם כל הצדיקים, עם רבנו, עם משיח בן יוסף, עם משיח בן דוד, לכוון שמשיח בן דוד עכשיו מתגלה בתוך השתייה, להגיד, עכשיו, אני הולך לגלות סוד הכתר העליון, הכל עין, הכל אונס, כל הרצונות של עם ישראל זה לעשות כרצון איש ואיש, אז הכל זה להתגלות הערת הצדיק האמת, ואומר רבנו אריה הקדוש, בפרי עץ חיים, אומר בלשון הזאת, ובשעת השתייה מתגלה סוד רשע דלא התיידע, זה סוד האור הגאולה, משיח בן דוד, ואפשר, ככה אומר, אפשר לפדות ולהציל נשמות שלא יכולות לצאת מבין הקליפות על ידי השתייה של פורים. לכוון בשתייה של פורים, אנחנו מצילים עכשיו את כל הנשמות הכי נידחות. עכשיו יש איזה יהודי, לקח איזה כדור, עלה לעולם האצילות, הוא לא יודע בכלל איפה הוא נמצא, וזה זרוק באיזה תאילנד או באיזה הודו, זרוק שם באיזשהו מקום, תכוונו עליו. תכוונו עליו, עכשיו פודים את כל הנשמות. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יגל אותנו ברחמים ובחסדים גדולים. כן, רק... כן. בעניין פורים, כן, הספר אורות הגאולה,
זה כל העניינים של פורים. חלק מהדברים שדיברנו היום, יש, זה מובע בספר. כל מי שיכול לקחת ולעזור, זה, א', זה עזרה גדולה מאוד בהפצה. לראות פורים, 10 ספרים, מי שרוצה לקחת להפצה, 10 ספרים זה 150 שקל. וגם, מי שרוצה לתת זכר למחצית השקל ומתנות לאביונים, יכול לתת. אנחנו נחלק את זה בזמנם. גם שאלו שאלה, כל שנה שואלים אותנו את השאלה הזאת כאן, האם אנשי י' ד' יכולים לתת לאנשי ת' ו'? לפי, זה מחלוקת, אבל לפי רוב הפוסקים זה מותר לתת. הרב וייס, מנחת יצחק, אחד הפוסקים הגדולים, היה הרייבד בירושלים, אז הוא כותב שאפילו יש בזה מעלה לתת לעניי ירושלים. מי שרוצה. אז מי שרוצה לתת זכר המחצית השקל, מתנות לאביונים, אז הוא יכול לתת לתמיר, דוד נמצא, או לדוד, לתת בחוץ, וקדוש ברוך הוא יפדה אותנו ברחמים חסדים. אגב, מה זה כאן? מי רוצה? כולם רוצים, לא?